כל שלב בחיים יש את האפשרות לבחור אם לחיות או לא. מפקד שנהרג, אני נפצעתי קשה, ואני חווה קריסה נפשית, איטית. אבל הבעיה העיקרית היא שאני גם לא מטפל בזה, ולא מדבר על זה, כי אין לי עם מי לדבר על זה. רונן קיאן, גר באלוני 4, נשוי +3. יש לי אבא מדהים שהוא נכה צה"ל, סבל מפוסט-טראומה והלם קרב, ויש איזושהי סגירת מעגל. בסופו של דבר החלטתי שאני רוצה לחיות, ואז הגעתי לקרוספיט, והתאהבתי. הקשיים שאנחנו מתמודדים זה מבחירה. הם לא בחרו את ההתמודדות הזאת. אני כל יום בוחר לקום, לחיות, להתאמן, לאמן, להוציא את המקסימום מעצמי. בעיניי, אלה הגיבורים האמיתיים. לקום בבוקר זה לנצח.